יום נעים מאת ריקי זקן. מי מביא את הרוח לשרוק באוזני? מי מביא את הרוח להנעים את זמני? לפעמים הרוח משתוללת וחודרת אל הגוף. לפעמים הרוח מבקשת שגם אני תעוף. ונשרוק לנו שנינו שריקה מיוחדת, כזו אחת ארוכה שהרוח אוהבת. תמיד הרוח שוכחת ותמה שערה. מי מביא את הציפור? מי נותן את השיר במקורה? מי מביא אליי ציפור כאשר תמה הכרה? מי מביא ציפור אל עדן חלוני? מי מביא ציפור להנעים את זמני? ציפור אהבה, איזו חביבה, מבקשת שיעוף, אבל אין לי כנפיים בגוף. ציפור אהבה, איזו חביבה, תמיד יודעת את הדרך, איך באים, מתי חוזרים, העננים לה מספרים. מי מביא עננים לטייל מעליי? מי מסיע אותם? לפעמים הם נראים נוחים, לפעמים קודרים והפוכים. איך זה שתמיד העננים שמחים? מי מביא עננים טובים אל העולם? ומדוע זה לא כולם רואים אותם? מי מביא לך פרח? מי ממציא את הריח? מי בא את זמנך להנעים? קח חיבוק, כי זה נעים. שולי, שבלולי, כתבה ריקי זקן. שולי, שבלולי, יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת ומשמחת. ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שלח ומשמח, ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא.
רוח באה, מתופפת בקצב אחר. שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. הכל טוב, כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי, הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה, לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב. להכיר את הרוח, כתבה ריקי זקן. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, יכולתי ללחוץ את ידה, לומר נעים לי מאוד. את אוהבת, אני אוהב, את נושבת, אני נושב, את גורמת לשמחה ומביאה שיר ללב. הרוח מעוררת שמחה ואני רוצה לשמור עליה, את העצב לגרש, אם אהיה עצוב הרי גם הרוח תתעצב. השמחה הופכת לשמחה גדולה יותר כאשר אתה חבר, כאשר אתה רוצה להתחבר. הרוח משמחת אותי ואני משמח את הרוח, הטוב נשאר ולא בורח כשאתה טוב. הרוח משתפת כל יום, יש לה במה ויש לה מקום. אם היה לי הכבוד להכיר את הרוח מקרוב, הייתי אומר לה שאני אוהב אותה.
השמש ביום מעונן, כתבה ריקי זקן. סתיו מצייר בשמיים קשת בענן, סתיו מצייר בחוץ יום מעונן. איש יושב על ספסל, תופס לו שמש סתווית, אי איש, תפסת לך זווית. ואיש חולק מקום, בואו שבו, שמש סתווית, לא באה כל יום. נשב סתם ככה על ספסל בגן, נתבונן יחד על הקשת בענן. נתפס שמש של יום מעונן, בואו, כי כל אחד מוזמן. רוח סתיו, כתבה ריקי זקן. רוח סתיו בארץ, ואני חולם עם הרוח על נשירת התפוח. אני חולם על חצבים, איך בסתיו כולם צצים. איך מתוך חלום אני מחייך לעצמי. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. נושר בכל הארץ, נושר לו הזית, נושרים גם עליו. יש נשירה בכל הארץ, המבשרת בואו של סתיו. בין חצבים ישנים שבלולים, בעלי כותרת מתחבאים חברים חדשים. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. חילזון ורוח, כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אמא מחול ומעט שערת חול. ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח ובפעם אחרת לשחק
עם הרוח. רוח באה בססון עם בלון ועפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה, מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. רוח וענן, כתבה רגב זקן. כשתבונה הרוח ויבוא הענן, יפגשו השניים בקו אמצע בשמיים. הם יתחבקו, הם יתנשקו, זה לזו הם יחייכו, את החורף יבשרו. הרוח תשרוק, הענן יקפץ מצחוק, הם ישירו השניים שיר לטיפות המים. הם יתחבקו, הם יתנשקו, זה לזו הם יחייכו, את החורף יבשרו. רק אני והרוח, מאת ריקי זקן. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. בין הערים, איפה שמתחבא לו השקט, לשם רצית ללכת, להקשיב לעננים ולומר להם בכל נעים תודה שהם שומעים. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון. כי יש שקט בין ערים קרירים, השקט אליו רצית ללכת, לטפס מבלי להתעייף, כמעט לגעת בעננים, אבל הם כל הזמן נוסעים. לו רק יכולת לתפוס ענן אחד שלא כל כך ממהר, היית לא אומר, היי ענן חבר, רד לחם, מהר. כי יש שקט בין ערים קרירים, וטל יושב בנוחות על אדמה חמימה, בלילה בעיר כל פרח מאיר. ובתוך כל פרח מתחבא חרק קטן שמח, אומר לטל שלום אורח. ויצא לטייל בשקט המסתורי אשר בין הערים. בין צרצורים לקרקורים, טל צונח, שר שיר, בלילה, בעיר. רק אני והרוח נשיר כאן היום, אני והרוח היא תיתן את הטון.